למרות שזה מהווה את קריאת הפתיחה של מרוצי ההכנה לקראת מרתון ירושלים. לפני שנתיים במרתון הראשון שהתחלתי לרוץ, מאז אני לא מוציא לרוץ. בקו הארגון, לייק. All the way from New York, just to run in Yerushalayim. You said that would turn up as well, no? You were for one day, now. מדהים היה לרוץ משביל, שנה הבאה 20,000 רצים.